יאללה, נוסעים לצבא. וואו! לא, כאילו, אני כאילו לא מתרגש. אין, לא בכוח. להגיע הביתה בוז'ביס. הבושגה, הבושגה, אני בדרך הביתה. איזה כיף. תראה את המכוניות הזה מהירות. תמיר, אל תעבור את הכביש. תמיר, זה מסוכן, אתה לא יודע מה מצפה לך בכביש. תראה איזה מהירויות. תראה, אתה כבר מכיר. הבושגס. איזה חום. איך אני מזיע, תראה, אבל תראה איך הפנים יפות, תראה. איזה חתיך, תראה, מי זה? איזה חום. עכשיו אני הולך לרכבת. יצאתי מהש"ג, שחררה אותי מוקדם, ממש חמודה. היא שאלה מה מיוחד בתאריך הזה של השנה, מה מיוחד? לא הזה, סליחה, אתמול 26, וחלק ענו לה, כאילו אני זרקתי הקמת צה"ל, זרקתי ככה, היא אמרה לי כל הכבוד, ניחשתי. אז גם קיבלתי צ'ופר להשתחרר מוקדם עם עוד כמה חבר'ה, ובלי שום קשר יוציא אותי כי אני ילדתי. אז זהו. וואי, חלבי. הבושקיס! אני מוציא לך הביתה!